המצב, אמא? עברה עוד שנה. מוזר. הייתי בטוחה שאת עסוקה ושאין לך זמן. את נראית טוב. השיער והאודם. אני גם לפעמים שמה אודם. טוב, באת לראות אותי. כתבת מכתב יפה. שאלת אם אני עדיין מסוגלת לאהוב אותך אחרי כל השנים. את חושבת שהשאלה שלך אמיתית? את חושבת שהתשובה שלי תהיה אמיתית? את יודעת מה מפריע לי במקום הזה? שכולם מרוצים פה כל הזמן, שהמילה אהבה נזרקת פה 24 שעות, אבל די, זה לא עובד כך. את זוכרת שכשהייתי קטנה היית אומרת לי שלא משנה מה, תמיד תאהבי אותי עד הירח ובחזרה. אז אם את כל כך אוהבת אותי, איך זה שהשפזת אותי בבית חולים לחולי נפש? איך? כי את שונאת אותי. כי אני צעירה. ורזה. ואת שמנה. וסקנה. וכי כל החיים שלך רצית שיצא לך בן ובסוף יצא לך בת. בת מחורבנת, מכוערת, מגילה, שקרנית, וזונה מזדיינת שעושה סמים. אז שתדעי לך שהבת המחורבנת שלך בחיים לא עשתה סמים, ושהגבר היחידי שזיין אותה היה אבא שלה. כן, בעלך, מבלי שרציתי. אז אני לא אתן לכם להעניק לי את התואר של הבחורה המסכנה המשוגעת, כי אני לא. אני אחראית על כל רגע ורגע בחיים שלי. אין לך מושג איך זה מרגיש להיות לבד כל החיים שלך. להגיע לגיל 20 ולהבין שאף פעם לא הייתי ילדה. אבל אני בסדר עכשיו. אני חזקה. אני חושבת שכדי לצאת מפה אני רק צריכה חיבוק. צריכה את אמא שלי.